שלום לכולם, אני רוצה להגיד כמה מילים. אני הייתי, קודם כל קוראים לי דודו אסייביץ', אני בן 41. אני הייתי מורדם ומונשם 5 ימים. 5 ימים שלא הייתי פה, ממש לא הייתי פה, הייתי מורדם ומונשם משישי בלילה עד רביעי. וכמו כן השיעור הזה מוקדש לאחד מאוהבי הארגון שחלה בקורונה הארורה הזו, המהונדסת הזו, שכרגע נמצא מורדם ומונשם, דודו אסייביץ', שהוא באמת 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 אהוב ליבנו. אנחנו מוסרים מכאן לכל המשפחה שלו שבעזרת השם נתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות ורפואות, אמן ואמן. ראשית כל אני רוצה לבשר מכאן את ברכת כולנו ואהבת כולנו לדודו שלנו היקר, שנמצא עכשיו מורדם ומונשם בטיפול הנמרץ בבית חולים. אני רוצה מכאן להודיע לכל המשפחה, לאחים, לחברים, לשירן שצופה בנו כרגע, לאשתו, שכולנו פה באמת באמת בתפילה אחת כל השיעור הזה מקדישים למען דודו רחמיאל, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ירפא אותו, יוציא אותו מיטת חוליו. אני רוצה להגיד לכם משהו קטן על דודו. הוא היה מגיע ומתחזק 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 בשנה האחרונה, ממש מתחזק ברמה כזו שהוא היה מתקשר אליי מתרגש ומספר לי, הרב אתה לא מאמין, פעם ראשונה שמרתי חג, פעם ראשונה שמרתי שבת, פעם ראשונה קיבלתי על עצמי הכל בדת. אבל הייתה פעם שאני לא אשכח שהוא התקשר אליי, זה היה מוצא יום הכיפורים. הוא אמר לי, אני יכול להתקשר לך דקה? אמרתי לו כן. אני רוצה שתדע שזה כיפור ראשון, אני יהודי קפקזי. אני רוצה להגיד לך שאני מתבייש להגיד לך, אבל אני גם גאה להגיד לך שזה פעם ראשונה אחרי 30 ומשהו שנה, כמעט 40, זה פעם ראשונה אחרי 36-37 שנה ששמרתי יום כיפורים. צמתי, שמרתי, אני מרגיש טוב. וככה סוכות, הוא לא ידע איך לקנות 4 המינים, הוא לא ידע מה עושים איתם, איך מחזיקים אותם. ואני רוצה להגיד לכם שהאיש הזה הוא מיוחד, הוא איש שבאמת מסר את הנפש, ואני בטוח שבזכות מסירות הנפש שלו, ובזכות אהבת התורה שלו, הניסיון הזה שהוא עובר עכשיו זה ניסיון שהוא יצא מזה, כל המשפחה, כל מי שאוהב אותו, אנחנו למענו נקבל עלינו קבלות. וכשהתעוררתי, השיחת וידאו הייתה, יותר נכון, שמע, השמיעו לי את הרב רונן שאולוב שהוא צורח לי באוזן, דודו תקום, דודו תתעורר בצרחות, אני צריך אותך איתי, תקום, אני חייב אותך איתי, אתה לא צריך להיות במקום שאתה נמצא בו, תעמוד על הרגליים. ואני שומע אותו בצרחות ובכאב, אני לא יכול לפתוח את העיניים ואני לא יכול להגיב, אני רק שומע אותו, רק משמיעים לי אותו, כי בבית חולים ידעו כמה אני קרוב לרב, אז השמיעו לי אותו וממש הוא צורח לי, תעמוד על הרגליים כבר, אני חייב אותך, תעמוד על הרגליים, ולא מפסיק לברך אותי ונותן לי שם ברכות. אני ממש שומע את הברכות ושומע את הזעקה ושומע את הבכי ושומע את הכאב, ואני לא מצליח להגיב, אני רק מקשיב, אני עם עיניים סגורות, אני רק פתחתי את העיניים לראשונה אחרי 5 ימים. ואיך שהסתיימה ההודעה הקולית עם הרב, סגרתי את העיניים, עשיתי חושבים עם עצמי ככה עם עיניים סגורות, ניסיתי לאבד עם עצמי בראש מה הרב אמר, מה הוא צעק שם. ושהצלחתי להבין מה הוא צעק שם, הבנתי שהרב פשוט חייב אותי, פשוט בירך אותי, פשוט צרח לי מעומק ליבו כמה אני חייב לעשות את המאמץ הזה ואת ההשתדלות הזאת ולעמוד על הרגליים. ועם הבכי שלו, תוך כדי הבכי שלו, שזה עד היום, אני אחרי הבכי שלו עד היום מהדהד לי באוזניים, דודו, חיים שלי, עשינו שיעור לרפואתך עכשיו. אני מבין שאתה מורדם ומונשם. עשינו שיעור לרפואתך אצל ליאור גנש.
אני מתחנן אליך, תקום. תקום, תענה לי, תגיד לי שאתה בסדר. אני מתפלל עליך ובוכה עליך יום ולילה. עשינו עכשיו שיעור שלם לרפואתך. שיעור שלם בשבילך. שיעור שלם עליך, על מי שאתה. אתה יודע, בחיים קורים דברים שהם גזורים משמיים. אבל בזכות דברים טובים שעשינו, אנחנו חוזרים לחיים אפילו מהמתים. להם משמיים מה שקרה. אבל בזכות המסירות נפש שלך והחיים שלך, שאתה נותן אותם עכשיו למען הקדוש ברוך הוא והתורה, אני אומר לך שזה יעמוד לך מסירות נפש הזה שתקום. רק שתשמע את זה, בבקשה תענה לי. תגיד לי, רונן, אני פה. אני חזרתי לחיים, אני ממשיך עם התורה ששמרה עליי. אני אוהב אותך, תקום. תקום, דודו, תקום למעני. למען האישה, למען הילדים. אני רואה וי מיום מוצא שבת שכתבתי לך שבוע טוב, ואחרי חצי שעה אמרו לי שאתה בשבת רודמת והונשמת. עברו כמה ימים, אתה עדיין מורדם ומונשם. אני מבקש אחרי השיעור מהקדוש ברוך הוא, שזיכוי הרבים ומסירות הנפש ואהבת השם תעמוד לך, שתקום ותענה לי שאתה בסדר ואתה שומע, ואתה חי וקיים, ואתה אוהב אותי ואני אוהב אותך. אני אוהב אותך, דודו, רונן שאולוב, שלך לנצח. רק תקום, מתחנן עליך. תקום, תענה לי שאני אראה שתי אבי ואותך מחייך לי עם לבבות כמו שאני רגיל. התגעגעתי אליך. אני פשוט פתחתי את העיניים, קראתי לרופאה וביקשתי ממנה להוריד לי את המכשיר הנשמה מהאף. היא הסכימה להוריד לי לניסיון, לעשות ניסיון להוריד את המכשיר מהאף מ-10% ל-5%, מ-10% מ-5% ל-0%. וככה ירד לי המכשיר הנשמה מהאף, הבלון חמצן, יותר נכון. באותו רגע שהורידי לי את הבלון חמצן, זה היה יום שישי, אמרתי אני חייב מוצא שבת להתקשר לרב וידאו ולהגיד לו שאני על הרגליים. וככה היה. יום שישי קמתי על הרגליים, הרופאים לא יודעים איך אני עומד על הרגליים. אני רק פתחתי את העיניים יום רביעי, אני עדיין הגוף שלי תחת הרדמה, תחת כל הסטרואידים, אני לא נמצא פה בכלל. פשוט יום שישי עמדתי על הרגליים, עשיתי שם כבר פעילות ספורטיבית, הכל כדי ליום כדי שמוצא שבת אני אוכל להתקשר לרב. וככה היה, חייקתי לרב בווידאו, הוא פתח את הווידאו, רק ראה אותי שאני מתקשר אליו, והוא התחיל לפקוד דמעות, והדמעות שלו עוד יותר חיזקו אותי ועוד יותר גרמו לי לרצות להיעלם משם ולברוח משם ולהגיע למשפחה שלי ולהגיע למקום שאני צריך להיות בו ולא שם. הרב נתן לי את הכוח, הרב נתן לי את האמונה, הרב נתן לי לעשות ההשתדלות הזאת. פשוט הבכי שלו, הכאב שלו, הזעקה שלו, העוצמה שלו הזאת, אני לא יודע לתאר את זה. אנשים לא יכולים להבין מה אני משדר להם, כי אני לא מאחל את זה לאף אחד, אבל מה שהרב הצליח להעביר לי, פשוט זה בבום. הצלחתי לעמוד על הרגליים. אני אוהב אותך, דודו, רונן שאולוב, שלך לנצח. רק תקום, מתחנן עליך. ותודה לך שוב, הרב, בלי החיזוק שלך, בלי השיחת טלפון שלך, בלי הבכי שלך, אני לא יודע אם הייתי מצליח להגיע לשיקום של הבית חולים. בזכותך אני עם המשפחה שלי בזמן הכי, הכי מהר שאפשר. אני עם אשתי, אני עם הילדות שלי, אני בבית שלי, אני בסביבה שלי. אני רוצה להגיד לך תודה. תודה. אני הכי שמח שהכרתי אותך בעולם, והכי שמח שלי אורגן יש חבר שלי, הכיר לי אותך וחיבר מינינו, ומשם השמיים הגבול. אז תודה לכל המתפללים, תודה ללי אורגניש, ותודה לך הרב. אני אוהב אותך. תודה. תודה, ואני אחריך, אני חייב לך את החיים שלי. את החיים שלי אני חייב לך. שוב פעם, תודה, תודה, תודה.